המראות האלה חוזרים בכל יום שישי כבר יותר מעשור. תושבי הכפרים נבי סלח, בלעין, נעלין וקדום מפגינים באלימות נגד חיילי צה"ל ולצידם פעילי שמאל קיצוני, האנרכיסטים נגד הגדר. כל השבוע אין פה שום חיכוך בין התושבים לבין הכפר. חלק מהאנשים בכפר עובדים ביישוב פה בבנייה ובעבודות נוספות. רק ביום שישי מגיעים, מציסים את האווירה, ואז נוצר לנו תופעות כמו עייד תמימי, ארודואן מתערב, בכל העולם, הכל יוצא מהכפר הקטן, וצריך להגיד כמה משפחות קיצוניות שיש פה הם הטריגר. יום שישי בצהריים סמוך לנווה צוף חלמיש, כוחות צהל ערוכים בשטח ליד המעיין של היישוב. לצידם נמצא לירן ברוך. לפני כעשור, כשהיה חייל בשירות סדיר, איבד את עינו במהלך הפרות הסדר. אוטובוסים של אנרכיסטים היו מגיעים בעצם מהמרכז, מחממים את האווירה, בעצם גורמים לכך שאחרי שהם היו מסיימים את העבודה שלהם בעצם ומלבים את היצרים, כל הפורעים היו באים בעצם אלינו. ואז בעצם היו עושים הפרות סדר המוניות. אני מעריך שאם האוטובוסים האלה לא היו מגיעים, כנראה לא היו הפרות סדר, וכנראה גם לא הייתי נפצע ומאבד הראייה בעין שמאל. ארגון עד כאן עוקב כבר שנים אחר פעילות אנרכיסטים בהתפרעויות נגד חיילי צה"ל. התהליך הוא מאוד פשוט, משלמים לזורקי אבנים. זורקי אבנים פוגעים בחיילים, החיילים מגיבים, ופה נכנסות המצלמות לתמונה. ברגע שהחיילים מתחילים להגיב, ואז עוד באותו יום או באותו שבוע התמונות האלה מופצות בכל העולם. הרחפן הזה שייך לארגון עד כאן. תושבי הכפר נבי סלח הצליחו להפיל אותו במהלך משימת תיעוד של פעילי הארגון. בעד כאן לא הסתפקו רק בצילומים של רחפנים ובמצלמות גלויות, הם אפילו פעילים מושתלים שתיעדו את האנרכיסטים. אני חושב שאנחנו מצליחים לעלות איזשהו מחיר פוליטי וגם איזשהו מחיר בשטח. אבל ההפגנות, לפי מה שאילן אמר לי, היו קורות גם בלעדינו. שזה לא בטוח. היו נקודות שאני חושב שהיינו די קריטים בהן. כן, שהיה צריך להוציא אנשים... שהחיזוק הזה שמבחוץ והקשר עם העולם הוא מאוד מחזק. קשרתי לאנשים, אמרו לי, תקשיב, תגיע ביום כזה וכזה, זה לא עולה כסף, רק תבוא. יש הסעה של אנרכיסטים שיוצאת מנדמה לי רכבת ארלוזרוב, הם אמרו לי אז, בשעה כזו וכזו, ונוסעים להפגנה בנעלין. הפגנה זו שהייתה הפגנה אלימה מאוד. חיילים איבדו עיניים, חיילים שברו ידיים, חיילים חטפו אבנים ונפגעו פגיעות פחות חמורות, אבל עדיין זה משהו שקורה בשוטף, באופן קבוע. כאן נראה אילן שליף, רכז הכפר בלעין, מטעם האנרכיסטים, מעביר כסף לווג'יד, ראש הוועדה העממית בבלעין, כדי שידאג להביא להפגנות מתפרעים מהכפר. אחרי שכמה פעמים פנינו לשר הביטחון ולאלוף פיקוד מרכז בדרישה שימנעו את הכניסה של האנרכיסטים פה שמארגנים את כל האירועים, ראינו שאין התייחסות. עכשיו התחלנו עצומה, כבר הצטרפו אלינו קרוב ל-1,000 חיילים, שבעצם דורשת משר הביטחון להרחיק את האנשים האלה עוד בכניסות ליוש או לתת להם צווי הרחקה קבועים. לאחרונה הגישו פעילי עד כאן תלונה במשטרה נגד האנרכיסטים. כעת הם מקווים שהם יקבלו צווי הרחקה מיהודה ושומרון, ובכך תימנע הסתה הפרועה נגד חיילי צה"ל מאויבים מבית. אילן שליף, שתועד בכתבה מעביר כסף לערבי, אומר בתגובה, הצחקתם אותי, אני לא מעביר כסף לאף אחד. זו לשון התגובה. שפטל, איך ניתן משפטית לעצור את הפעילות של הארגונים האלה? פשוט מאוד. כמו שנגד מתיישבים ביהודה ושומרון מוציאים צווי הרחקה מהשטח, בדיוק אותו דבר השב"כ צריך לעשות נגד באמת האויבים האמיתיים של העם היהודי היושב בציון. דיברנו קודם על הגברת זנדברג המפוארת. היא שליחה, וכל חברי הכנסת של מרץ הם שליחים פוליטיים בכנסת של 27-8 כנופיות פוליטיות כאלה, שממומנות כולן על ידי או מעצמות זרות, או כמו בצלם ושוברים שתיקה, ישירות כן. על ידי האויב הערבי. כן, יערה. אתם הבאתם בכתבה את לירן ברוך, שאיבד ראייה בעין שמאל באותן פרעות, והנה אנחנו רואים, ממש עולה לנו בבריאותם של לוחמי צהל, מעבר לתדמית.
הנוראה שהם מפיצים בעולם בגלל הסרטונים האלה, אנחנו רואים ממש פגיעה פיזית בלוחמי צה"ל. לא ברור לי איך הפעילי שמאל האלה עדיין נמצאים במקומות האלה, עדיין פוגעים בלוחמים שלנו והמשטרה, ואנחנו יודעים על זה אגב, שנים זה ככה ההפגנות האלה, והמשטרה לא מטפלת בדבר הזה.